קשיחות נפשית, היכולת להתמודד עם לחץ, לחץ ומצוקות, היכולת להדמיד בזמנים קשים, לסרב להפסיק כשכל האחרים נכנעים. אין מתנה טובה יותר שאתה יכול לתת לעצמך מאשר לפתח חוזקה. מוח בלתי מנוצח, מוח חזק שמביא איתו חיים חזקים, חיים שיכולים להפיל אותך פעם אחר פעם, כי אתה יודע שאתה חזק. חזק מספיק כדי לקום בכל פעם. החוזק המנטלי הזה שגורם לך לנצח בחיים. החוזק המנטלי הזה שהיריבים שלך חוששים ממנו יותר מכל, כי אי אפשר לנצח מישהו שלעולם לא מוותר. אני מחליט על העתיד שלי, כי אני מחליט מה אני עושה עכשיו. אף אדם אחר לא יכול להכריע את גורלי, אבל אני יכול. אני יכול כי אני שולט במוחי. כוח נפשי אינו דומה לשום דבר אחר, ובגלל זה אני אצליח. לא כי הכל ייפול בחיקי. לפעמים הכל נראה כל כך רחוק מהישג יד. לפעמים אחרים מפקפקים בי. אבל אני תמיד מאמר על עצמי. אני תמיד מראה את החוזק הנפשי שלי. מכיר את החוזקות שלי. דע את החולשות שלך. השתמש בחוזקות שלך. תעבוד על החולשות שלך. תבטיח לעצמך שתהיה כל כך חזק ששום דבר לא יפריע לכוח הנפשי שלך. המכשול הגדול ביותר והכוח הגדול ביותר שלך בואים בך במראה כל יום. איכות חייך תלויה במי שאתה מאכיל הכי הרבה. מי מהם חזק יותר? רק אתה יכול להחליט. רק אתה. לא אכפת לי אם אתה גבוה יותר, מבריק יותר, או חכם יותר ממני. כי יש לי קשיחות מנטלית שמחזיקה אותי כשהמצב נהיה קשה. הקרב הגדול ביותר בכל הזמנים לא נערך באפריקה. הקרב הגדול ביותר בכל הזמנים לא נערך באמריקה. הקרב הגדול ביותר לא היה זה שנערך במלחמת העולם הראשונה. וגם לא השנייה. הקרב הגדול ביותר אי פעם הוא הקרב הנפשי. המוח מחליט הכל. המוח מחליט על עתידך, כי המוח הוא זה שמחליט מה אתה עושה. עכשיו העולם יכול לקלוע אותך. אחרים ינסו לעשות הכל כדי להרוג אותך ואת החלום שלך. דבר אחד הם לא יכולים לקלוע, את כוח המוח שלך. אל תוותר, אל תיכנע. כשאתה משנה דעתך, אתה יכול לשנות את העולם.